קפרו היא חברה ששייכת לקיבוץ קדרים ולחברת אינספייר. אנחנו מגדירים את קפרו כחברה רב-לאומית שעוסקת בייצור, שיווק והפצה של כלי מדידה. אנחנו מוכרים את המוצרים בעיקר בתחום ה-DIY, עשה זאת בעצמך, והתחום המקצועי. עובדים במפעל כ-80 איש, אנשים ממגוון גדול מאוד של אוכלוסיות בגליל. כל היישובים מסביב לקדרים מיוצגים פה בקפרו, כולל עובדים דרוזים, כולל עולים חדשים, עובדים מכרמיאל, מחצור ומכל היישובים פה סביבנו. אני חסן ממרר מהצפון. אני עובד בקפרו 5 שנים וחצי. עבודה נעימה, קלה, לא קשה. כולם עובדים בצוות טוב. כאן יותר טוב מהבית. באמת, אנחנו נהנים חבל על הזמן. המדיניות של ההנהלה של קפרו היא לקנות כחול לבן. הספקים המובילים של החברה הם ספקים ישראלים בתחום הפרופילי האלומיניום, בתחום הפלסטיקה, בתחום האריזה. אנחנו תמיד נותנים העדפה לספקים מקומיים שנותנים לנו את השירות הקרוב, הטוב, ולעיתים גם כן מערכות יחסים מאוד מאוד קרובות שנמשכות שנים ארוכות. הפרויקט המוביל זה תרומה לבית יחד. התרומה מתבצעת על ידי מגוון עובדים בחברה על בסיס התנדבותי, ואני מקווה מאוד שזה תורם להם כמו שזה תורם לנו. עובדי קפרו מגיעים לבית יחד בכדי לתרום לקהילה מיוחדת זו, לשיפוט של מבנים, לשיפוט של מתקנים, להחזקה של פינת החי, לעזרה בהכנה של כרטיסי ברכה, וכל מה שאותם דיירים זקוקים להם. קפרו ממוקמת בעולם כאחד היצרנים של הפלסים וכלי מדידה הטובים ביותר. אנחנו רוצים שהמותג של קפרו יהיה מוכר בכל השווקים המרכזיים. יש לנו סיכוי מצוין להשיג את זה.